through with my whole team, they coming too, that's ballin', ballin'. I came from nothing to something like it's nothing, yeah, you know I done it, that is no discussion, bitch, I'm ballin'. חזרנו לכם, סתם. כפי שאתם רואים, רציתי לעשות סרטון, ואחרי זה נתקע לי המחשב, וזה הוציא אותי מתוכנת הצילום. ייי. אז אני הקלטתי שוב פעם, וכפי שאתם רואים כבר 1-0 לי, עולמי טמטים. הנה יש את וידל, יש משחקים. לא, אתה מגיע. אבל למה, אתה לא מצליח להגיע. ואני לא פעם. סור! תודה. סור! אתה פצעת לי את וידל! אני ראיתי שלא רוצה אמא, אבל הוא לא פצע לי אותו. והנה אתה מגיע לזה וידל, הופה איזה הפרה נשמה, ועוד גול. הוא אומר לו בוסה, למה עשיתי את זה? אתה גרוע, אתה באופן, אף אחד לא אוהב אותך. אני מדבר לעצמי. אני מדבר לעצמי. לא וידל, אל תמסור לו. כל אחד פה מטומטם. כל אחד פה מטומטם. יאללה, אני מאבדת את זה, אני לא מטורית סתם. סתה. עזבו את זה, אין עליכם על מה להסתכל עליי. לא, אני לא רגיל לזה. אמרתי את זה סתם. וואו! אני עוצר כל 5 שניות. פשוט יש לאגים מטורפים שאני לא יכול פשוט זה. אם לא הייתי עוצר לא הייתם שומעים אותי צועק. וזה לא נחמד כי יש ילדים מול הפה שלי רמקול. אז כן, לא כדאי שאני אצעק. ועוד מעט אני הולך לצעוק. ברוב שיש לאג במחשב הזה. אני עושה משחק אחד כי אני לא רוצה לאכזב עליכם. בבקשה, לא יכול. אתם זוכרים שאמרתי שאני הולך לצעוק? זה מתקרב בעוד 3, 2, 1. עבדתי עליכם, יצרתי. אני לא אוהב שמחליפים כי כל השחקנים שלי ברונז. איך שלא אומרים את זה? לקחתי שחטה ועשיתי סרטון. אתה לא מכניס לי עוד גול כי לא עשיתי לו כלום. חייב להכניס, אין מצב. זה כאילו אני משחק מול ילד אמיתי. הופה, וואו, איזה עברה. הופה, לא, אני לא מאמין. פיתה? לא, למה אתה לא קפצת ועשית, לא יודע, מספרת. הם לוקחים לי את הכדור וזה מעצבן. יכול להיות שאני אעלה סרטונים של פיפה
15. אתם יכולים להגיד לי מה אתם רוצים שאני אעלה. כמובן שאני לא אעלה. סתם. אם אתם רוצים שאני אעלה מדריך איך להוריד סופרות, רק תגידו לי מה אני עושה. איי איי איי, וואי, זה היה יכול להיות גול אדיר. יאללה, מסור לו. למה זה מרגיש כאילו אני משחק רוקט לג? רוקט לג. רוקט לג! אין מצב, אין מצב. אני לא מדבר. משעמם לי בחיים, בואו ניקח סבב. לא אמרתי כלום, תחשבו שלא אמרתי כלום. גם ככה לא היה גול, אז נבדל. לא, למה אתה מסר לו? ישנתי. אני הולך לישון, אחים. תן ללכת. לא, אל תתקע לי. סורי, נתקע לי. לא. מה זה? אללהו אכבר. עשית לתרגל? אין לי מזל. יאללה גיימר לייף, אוהב אותך. תרשם לערוץ. נכון, הוא רשום שלי. יאללה עמית גיימינג, עושה לך פרסומה אחוי. הופה, ולא משנה. רוצה לעשות קודים יפים, וזה המשחק האחרון שאני אשחק. בצחוק, אני אשחק בסרטון הבא, אם אני אצלם או אעשה לייב. הופה, ראיתם? אומייגאד, איזה עקום! רגע, יש לי לאג. הלו? יופי. הלו, שומעים אותי בתקיעות. איזה כיף. הנה, לא שומעים אותי. מה? איפה העכבר שלי? מה קרה לעכבר שלי? רגע, מה קרה לעכבר שלי באמת? מה קרה לעכבר שלי? What the fuck? איפה העכבר שלי? איפה העכבר? אני לא מצליח להזיז את העכבר. אני לא מצליח להזיז אותו. די. העכבר שלי חזר. הוא הלך לעשות הפסקת תה עם חבר שלו מקלדת. פאול או פנדל? אדום. לך.
לא, אני לא בועט עד שלא יהיה לי זה. לג. מה אתה עושה? זהו, יש לאגים, אני לא יכול לראות. זה נתקע לי כל פעם כשאני מנסה לבעוט. אז זה יהיה המשחק האחרון כאילו. לסרטון הזה לא לרוץ. אני לא... גם ככה לא היה גול. את זה. מה אתה רוצה? מישהו אמר לך לצאת? אותו. מה אתה רוצה? לא! לחכות עכשיו יותר טוב. בוא נראה מה קיבלת. די. מחשב. מה אתה עושה? אומייגאד. גריזמן, האם אתה מקשיב לי? אם אתה מקשיב לי אתה... לא! שורי, המחשב שלי... וזהו, זה היה הסרטון שלנו להראות. זה כאילו... לא, די, מחשב, בבקשה. בבקשה, מחשב! מחשב, בבקשה! וזה היה הסרטון שלנו להיום. סליחה שצעקתי, אבל נתראה בסרטון הבא.